בשיעור הקודם דיברנו על המחלוקת הגדולה בין החזון איש לגרחנאי לגבי שהיא בעצם נוגעת לגבי הביצה וכל מידות הנפח שהן כפולות שלה והאצבע שבכל מידות האורך שהן כפולות שלה. אבל עכשיו אנחנו צריכים לדבר באופן ספציפי על מידת כזית, כיוון שבעצם השיעור של המצה הוא כזית, הרביעית של ארבע כוסות זה באמת כפולה של ביצה, ביצה וחצי, ואז מילא זה שייך במישרין למחלוקת הזאת. אבל השיעור של אכילת מצה, אכילת מרור, זה כזית, ואז השאלה איפה הכזית משתלב פה במערכת הזאת של המידות. מה שקורה זה ככה, אין בגמרא בשום מקום אמירה מפורשת שמכניסה את הכזית לתוך מערכת המידות הרגילה. כן, לא כתוב בשום מקום שהכזית הוא כן איקס חלקי משהו של אחת המידות. אבל יש שתי גמרות שאם אנחנו מצרפים אותן ביחד לכאורה יוצא לנו נוסחה מאוד ברורה. הגמרא ביומא דף פ' כותבת כך, וישארו חכמים אין בית הבליעה מחזיק יותר מביצת תרנגולת. כן, אדם לא יכול לבלוע יותר, להחזיק, אפילו לא לבלוע יותר מביצת תרנגולת בבת אחת. ולעומת זאת הגמרא בקריתות, ושיערו חכמים דאין בית הבליעה מחזיק יותר משני זיתים. אז ממש יוצא לנו נוסחה פשוטה מאוד, ומופיע פעמיים אותו משפט, פעם אחת כתוב ביצת תרנגולת, פעם שנייה כתוב שני זיתים, ממילא יוצא שהזית הוא חצי ביצה, כך יוצא באופן מאוד פשוט. כך באמת כותבים התוספות, וכותבים את זה באריכות, אם כי יש להם קושיות כמו שתכף נדבר. הבאתי את זה דרך הבית יוסף באור החיים, בהלכות פסח, שכותב, ושיעור כזית נראה מדברי התוספות, דה ויקח חצי ביצה. כן? מה הקושי על זה? קודם כל, זה קושי מציאותי מאוד גדול. כזית זה לא חצי ביצה במציאות שלנו. כן? שוב, אפשר להגיד שהמציאות השתנתה, אבל במציאות שלנו, כזית זה לא חצי ביצה. ביצה... בינונית, כמו שאמרנו, לפי הגרחנאי פשוט הולך לפי הביצים הבינוניות כפי שהם היום בפועל, זה 57 סמק, משהו כזה, ואילו זית בינוני הוא בין 3-4 סמק, כלומר 1 חלקי 15 או משהו כזה, ולא חצי ביצה. אז קודם כל זה כמובן קושיה, להגיד שהזיתים התקטנו זה אפשרי, אמנם מצאו במצדה גרעיני זיתים והם בגודל של גרעיני הזיתים שלנו, אבל אפשר אולי להגיד שהבשר של הזית היה הרבה יותר גדול, אבל כמובן זה קושי להגיד שהביצים התקטנו פי שפע או משהו כזה, זה שאלה, זה הנחה מאוד מאוד לא פשוטה. מעבר לקושי המציאותי, יש קושי גם במקורות. לא הבאתי את הגמרות כיוון שהן קצת מורכבות, אבל בגמרה אנחנו רואים הנחה ברורה שגרוגרת זה שליש ביצה, גרוגרת זה טענה, דבר סביר בהחלט, טענה בערך שליש ביצה, זה סביר בהחלט, ושזית הוא פחות מגרוגרת, כן? ממילא יוצא שזית הוא פחות משליש ביצה, אז הוא לא יכול להיות חצי ביצה, כן? כלומר, גם אם אנחנו מתעלמים מהמציאות, מתוך המקורות, יש לנו קושיה על הנוסחה הזאת שיצרו התוספות, שזית שווה חצי ביצה. התוספות מתמודדים עם זה, ומגיעים לדוחק לא קטן, שאומרים העניין הזה שגרוגרת היא שליש ביצה, הוא שנוי במחלוקת. כלומר, באמת, זית הוא פחות מגרוגרת, וכמה זה גוגרת? לפי דעה אחת גוגרת זה שליש ביצה ואז הזית הוא יותר קטן מזה, לפי דעה אחרת היא גוגרת יותר גדולה מחצי ביצה ואז הזית הוא חצי ביצה. כן? כך טוענים התוספות. זה כמובן דבר שהוא לא פשוט בכלל להגיד שהייתה מחלוקת בין חז"ל במידות המציאותיות, האם הזית הוא חצי ביצה או פחות משליש ביצה, או האם הגוגרת היא שליש ביצה או יותר מחצי ביצה, איך היא הייתה מחלוקת כזאת במציאות בזמנם, בשעה שהם ראו את הזיתים ואת התאנים בעיניים, אבל כך טוענים התוספות. כן? ולפי זה הם באמת נשארים עם המסקנה שזית הוא חצי ביצה, ולמרות ואז יוצא שהגמרה שאומרת שגוגרת היא שליש ביצה, הגמרה הזאת בעצם היא לא נשארה למסקנה. אבל צריך לשים לב שראשונים אחרים לא הלכו בדרך הזאת. הרמב״ם כותב במקור י"א, הלכות שבת פרק ח' הלכה ה', הוא גוגרת אחד משלושה בביצה. הוא כן פוסק את דברי הגמרא שגוגרת זה שליש ביצה, כן? לפי התוספות הדבר הזה אמנם כתוב במפורש בגמרא, אבל לפי התוספות הוא לא נשאר להלכה. לפי התוספות להלכה הגוגרת היא יותר מחצי ביצה, ואז הזית הוא חצי ביצה, ואילו הרמב״ם רואים שהוא כן פסק את הגמרא שגוגרת היא שליש ביצה, והיה צריך לומר שהזית הוא פחות.
איך אם ככה, לפי שיטת הרמב״ם, נסביר את הגמרות, שהגמרה ביומא אומרת שאין בית הבליעה מחזיק יותר מביצה, ואילו הגמרה בקריטות אומרת שאין בית הבליעה מחזיק יותר משני זיתים, שלכאורה מוכח פה שזית הוא חצי ביצה, יש על זה כמה, איזה 4-5 תירוצים בראשונים, הבאתי את התירוץ שהוא נראה הכי פשוט לעניות דעתי, התוספות בקריטות, כלומר התוספות בחולין באמת הולך בכיוון הזה שהזית הוא חצי ביצה, והתוספות בקריטות לא הולך בכיוון הזה. אומר כך, אין בית הבליעה מחזיק יותר משתי זיתים, פירוש כדרך אכילה. כלומר, התוספות אומר שיש הבדל בין שני המקורות. בגמרא ביומא דיברו כמה אדם יכול להחזיק בגרון, לא כשהוא אוכל, אלא באופן תיאורטי הוא מחזיק בגרון תקוע, כן? אז זה אדם יכול להחזיק ביצה, לא מעבר לזה. אבל כאשר אדם אוכל באופן נורמלי, הוא לא יכול לבלוע בבת אחת יותר משני זיתים. כן? כלומר, קודם כל זה הנחה שהיא לכשעצמה מסתברת, אדם באמת לבלוע ביצה בבת אחת זה קשה מאוד שזה, ובאמת ההקשר של הסוגיות הוא מתאים לעניין, שפה מדובר באמת על אכילה נורמלית, ופה מדובר על, החזקה בגרון ולא על אכילה נורמלית, ולכן זה מסתבר. בכל מקרה יוצא לנו שהתוספות בקריטות במפורש חולק על הטענה של הזית חצי ביצה, הוא בא ומפרק את הנוסחה הזאת, הנוסחה הזאת שעברו התוספות, שפה כתוב שבית הבליעה כביצה, ופה כתוב בית הבליעה שני זיתים, סימן שזית חצי ביצה, התוספות בקריטות לא מוכן לקבל את זה, אומר יש פה הבדל, הזית הוא פחות מחצי ביצה, ולכן אני אסביר לך את זה על ידי זה שפה מדובר על דרך אכילה ופה לא על דרך אכילה. כבר, אם אנחנו מסתכלים עוד בראשונים, אנחנו מוצאים כבערך 6 ראשונים שהולכים בשיטה של הרמב״ם שכותבים שגורגרת זה שליש ביצה, ואז אנחנו צריכים לומר שהזית הוא פחות משליש ביצה, ועוד כ4 ראשונים שמתרצים באופנים שונים את הנוסחה הזאת, לא בדרך של התוספות אלא באופנים אחרים שלא ניכנס, ובבינו רק דוגמה אחת, יוצא קרוב ל10 ראשונים שלא סברו את המשוואה הזאת של תוספות, הם לא סברו שזית זה חצי ביצה, אלא הם סברו שהדברים נשארים כפשוטם, גוגרת זה שליש ביצה, זית זה פחות מזה, והקושיה הזאת מהגמרות תרצו אותה באופנים שונים שהדגמנו אחד מהם. כמה זה הזית לפי השיטה הזאת? כלומר, לפי התוספות, ברור, הזית הוא חצי ביצה, ואז כל הדיונים על הביצה ממילא תעשה חצי ותגיע לשיעור כזית. אבל כמה זה הכזית לפי הדעה השנייה של הראשונים רבים שלא קיבלו את הנוסחה הזאת? בפשטות, כלומר, הרבה אנשים באים ואומרים, לפי זה, הזית הוא שליש ביצה. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שגוגרת זה שליש ביצה והזית הוא פחות מזה, אז טיפה פחות, כן? אבל אתה תלך על, על השיעור הכי קרוב שאפשר. התוספות אומרים חצי ביצה, הראשונים האחרים יגידו טיפה פחות משליש, כן? וככה באמת יש אפילו פוסקים שבאים ואומרים, לפי הרמב״ם, ברמב״ם כתוב שזית הוא שליש ביצה. לא כתוב ברמב״ם דבר כזה. כתוב ברמב״ם שגוגרת זה שליש ביצה, וברור שזית זה פחות. כמה? לא כתוב. עכשיו אני בא ומעלה טענה, נראית לי מאוד בסיסית. באופן בסיסי אנחנו אמורים, איך אנחנו אמורים למדוד את המידות? ללכת ולמדוד את העצמים בצורה פיזית. כמו שראינו, ביצים צריך למדוד בלול, ואצבעות צריך למדוד על בני אדם. וזיתים, למדוד על העץ. כל הפוסקים הלכו על זה. אלא מה? כאשר נוצרה סתירה בין מקור אחד למקור אחד, התחילו מחלוקות בפוסקים. האם אני סומך על הביצים או על האצבעות? האם אני סומך על זה או סומך על זה? אם התוספות, לפי הנוסחה של התוספות, שאומרים זית שווה חצי ביצה, אז ממילא אני אומר מה לעשות? הזית אמור, הייתי אמור למדוד אותו על העץ, אבל אני רואה שהזית על העץ לא מתאים לחצי ביצה, אז אני נאלץ לומר שהזיתים התקטנו ועושה זית וירטואלי של חצי ביצה, שזה אמור לשקף את הזיתים של פעם ולא את הזיתים של היום. לפי כל הראשונים האחרים שמפרקים את הנוסחה הזאת ואומרים זית לא שווה חצי ביצה, אז כמה זה זית? כמו שביצה מדדנו בלול, זית נמדוד על עץ, כן? פחות משליש זה לא אומר שזה טיפה פחות, יכול להיות גם עשירית ביצה, כן? ממילא בפשטות לפי כל הראשונים הללו, הזית זה כפשוטו ממש פשוט גודל של זית, כן? אין דעה של זית שליש ביצה, כן? וכל השאלה, האם אתה חייב להגיד שזה חצי ביצה ואז להפקיע את זה מהמציאות של היום, או אתה אומר פחות משליש, אם זה פחות משליש, תישאר עם המציאות של היום, אין שום סיבה לומר אחרת. ולעניות דעתי זה הדרך הפשוטה, שבאמת כל אותם ראשונים רבים שלא סברו שזית הוא חצי ביצה, יגידו כמה זה זית, לך לעץ ותמדוד, לא גדול ולא קטן, אלא בינוני, כמו שאמרתי, 3-4 סמ"ק. זה נשמע לנו מאוד מוזר, כי מאוד התרגלנו שהזיתים זה דבר גדול, כן? אז נביא כמה ראיות לזה שרואים בגמרות ובראשונים שזית הרבה יותר קטן מאשר המקובל כיום.
כלומר, נשים לב, אם דיברנו בשיעור הקודם על מחלוקת החזון איש והגרח נאה כמה זה כביצה, לפי התוספות שיעור כזית הוא חצי ביצה, ממנו הוא תלוי באותה מחלוקת. אם תגיד שהביצה זה 57, אז הזית זה 27-8, אם תגיד שהביצה זה 100, אז הזית הוא 50. אבל לפי שאר הראשונים שאומרים שזית הוא לא חצי ביצה, הוא לא תלוי בביצה, ממנו זה לא קשור בכלל. כל הדיון הקודם שאמרנו בשיעור הקודם על כמה זה כביצה, לא רלוונטי בכלל לשיעור כזית, וגם הגח נאה וגם החזון איש יכולים להסכים על הכזית כפשוטו, כיוון שהם נחלקו על הביצה, הם לא נחלקו על הזית, כן? אני באמת, כמו שאמרתי, נביא ראיות לזה שמקורות לזה שבאמת הזית הוא קטן מאוד. הרשב"א בספר משמרת הבית כותב, הוא עושה שם איזה חשבון לגבי אחד מ-60, והוא מביא איזשהו דוגמה, והוא אומר שהן 15 ביצים שהן הרבה מ-60 זיתים. כן, הוא אומר 15 ביצים זה הרבה יותר מ-60 זיתים, זאת אומרת שזית הוא הרבה פחות מרבע ביצה. זה כבר ממש מתקרב למה שאנחנו עושה, הוא לא, אפילו לא אומר רבע, הוא אומר הרבה יותר, כן, הביצה הרבה יותר מארבעה זיתים. משנה במסכת נגעים אומרת ככה, יש לנו כידוע נגעי בגדים ונגעי בתים, כן, המשנה אומרת, תלית טהורה שהכניס מן הגימל על גימל לבית תמה, נטמעה, כן, בית שהוא תמה בנגעים, הכנסת תלית לתוכו, הכנסת אפילו לא את כל התלית, אלא רק את הקצה שלוש על שלוש אצבעות, היא נטמעה. וטמאה שהכניסו מנה אפילו כזית לבית טהור טמאתו. כלומר, מדברת במצב של טלית טהורה שהכניסו אותה לבית טמא, או חלק ממנה, הכניסו חלק ממנה לבית טמא, וטלית טמאה שהכניסו חלק ממנה לבית טהור. מהלשון של המשנה ברור שהכזית הוא יותר קטן מהגימל על גימל. כן, הטלית הטהורה הכנסת הגימל על גימל, ואילו הטמאה הכנסה אפילו כזית, זה פחות, כן? עכשיו, כמה הגודל, הנפח של טלית של שלוש על שלוש אצבעות, אני לא יודע בדיוק מה היה עובי הטליתות בזמנם, אבל הטליתות היום הן ודאי הרבה יותר דקות ממצות, כן? אז ניקח לחומרה שהטליתות שלהם היו בעובי של מצה. יוצא של שלוש על שלוש אצבעות, כן, משהו כזה, זה יותר גדול מכזית. כן? כמה? לא יודע, אולי הרבה יותר גדול, אבל יותר גדול מכזית, כן? 6 על 6 סנטימטר, או לפי החזוני 7.2 על 7.2, זה יותר גדול מכזית, ושוב, יכול להיות שהרבה יותר גדול. ראיות נוספות, ראיה קצת מהלך חיוך אולי, אבל בפשטות הגמרא דנה את זה בצורה מאוד ריאלית, הגמרא במכות, דנה לגבי מלכות, כמה... כמה מלכות סופגים על אכילת בעלי חיים טמאים, אומרת ככה, אמר רבא בר אבונה, ריסק 9 נמלים והביא אחד חי וישלימן לכזית, לוקש 6, 5 משום בריאה ואחד משום כזית נבלה, כלומר הוא אכל מצד אחד כזית איסור, כזית בשר נמלה, ומצד שני גם אכל שם אחד חי שלם שעליו יש עוד מלכות בפני עצמם. טוב, לא משנה כמובן דיני מלכות לענייננו. רב אמר רבי יוחנן אפילו 2 והוא, 2 נמלים ועוד אחת חיה. רב יוסף אמר אפילו 1 והוא. כן, אז אומרת הגמרא, מה, למה אחד הביא 10 נמלים, אחד 3 נמלים, אחד 2 נמלים, ולא פליגי, הברב רבי והבזוטרי. זה בנמלים גדולות, זה בנמלים קטנות. כלומר, אם לא היה את הסיום של הגמרא, הייתי אומר, כל אחד נתן דוגמה, אף אחד לא הלך לבדוק כמה הגודל של הנמלים. אבל הגמרא כן אומרת, זה אמירה ריאלית, לא סתם זרקו מספרים של נמלים, אלא נמלים גדולות, באמת, זה 2-3 נמלים, ונמלים קטנות זה 10 נמלים. אז אתה רואה ש10 נמלים קטנות זה כזית, או 3 נמלים גדולות זה כזית, זה... שוב, מתאים לגודל של הזית שאנחנו מכירים, לא מתאים לגדלים של הזיתים הגדולים שמקובל בשיעורים. תראו את הגמרא במנחות, מנחות כ"ו, יש שם מחלוקת שהיא ככה חוזרת כמה וכמה פעמים במסכת מנחות. רבי יהושע בן לוי סבר אין קומץ פחות משני זיתים, ורבי יוחנן סבר יש קומץ פחות משני זיתים. כלומר, במה המחלוקת? קומץ זה פירושו של דבר, הכהן מקפל את היד ובתוך זה יש את המנחה, כן, בתוך 3 אצבעות, ואז ברור שכהן נורמלי, כשהוא סוגר ככה את היד, יהיו שם 2 זיתים פלוס. השאלה אם יכול להיות כהן כזה, שהיד שלו תהיה כל כך קטנה, הוא כהן רק בר מצווה, והוא עם גוף קטן, והוא יש לו כזאת יד קטנה, שיכנס שם פחות מ-2 זיתים, או שאין דבר כזה. רבי שמעון אומר, לא ייתכן, אפילו הכהן הכי קטן, יהיה לו 2 זיתים בתוך הקומץ שלו. רבי יוחנן אומר, יכול להיות כזה כהן שזה, אבל ברור שכהן נורמלי, יש לו יותר מ-2 זיתים בקומץ. ברור שלפי הכזיתים הגדולים של היום, אין אף כהן שיש לו 2 זיתים בתוך הזה. זה פשוט, כן, שבאים ואומרים, ברור
שלכל כהן נורמלי, או לפחות, אולי במקרה חריג, יהיה לו פחות נשי זיתים, זאת אומרת, אנחנו מדברים על זיתים הרבה יותר קטנים, שוב, זה מתאים לזיתים שאנחנו מכירים, זה לא מתאים לשיעורים הגדולים שמתפרסמים. כן, תגידו, אולי הכהנים, אז האלה הם ידיים גדולות, אבל ברגע שתגדיל את הידיים, הגדלת את האצבעות, אז ממילא הגדלת את כל המערכת, וממילא תצטרך להגדיל גם את הביצה ואת הזית, לא הרווחת שום דבר בעניין הזה. עוד דוגמה, הגמרא בביצה ט"ז מדברת לגבי עירובי תבשילין. אמר רב יצחק ברד רב יהודה, שמנונית שעל גבי הסכין גוררו וסומך עליו משום עירובי תבשילין. ואני מילי דירת בוק הזית. כלומר, אדם לא חייב לעשות את התבשיל מכובד, מספיק שלוקח את הסכין, מוריד ממנו את השמנונית, זה כבר מספיק לעירובי תבשילין, בתנאי שיש שם כזית. איך ייתכן שמסכין אתה מוריד כזית לפי השיעורים הגדולים? לפי הכזית בקודל כפשוטו, זה בהחלט יכול להיות שתוריד מסכין כמות של כזית שמנונית. עכשיו, אם נסכם את השלב הזה, לעניות דעתי, הדרך של רוב הראשונים, ופשוט הרבה מקורות בגמרא, אומרת זית לא שווה חצי ביצה. זית כמה זה? כמו זית. כמו זית שאנחנו מכירים, 3-4 סמ"ק. יש את שיטת התוספות שאומרים זית חצי ביצה, ולפי זה אנחנו צריכים להצמיד את זה לכל המחלוקת גחנה וחזון איש. אבל התוספות האלה עומדים מול 10 ראשונים, מול ראיות מהגמרות וכו'. לעניות דעתי, ברור ששיטת התוספות הזאת, לא נבטל אותה, אבל אי אפשר לבוא ולהגיד שזה ההלכה הפסוקה ובצורה ודאית. נסתכל מה קורה בפסיקה. בפסיקה יש דבר מעניין. השולחן ערוך בהלכות פסח כותב, שיעור כזית יש אומרים דאבי כחצי ביצה, כן? הוא לא מביא דעה אחרת, אבל הוא בכל זאת לא כותב שיעור כזית הוא חצי ביצה, אלא יש אומרים. למה? למה הוא לא מביא דעה אחרת? כי כל הראשונים האחרים, כמו שאמרנו, הם לא אמרו זה עשירית ביצה, זה שמינית ביצה, הם לא נתנו איזה שהוא שיעור. אז השולחן ערוך לא יכול לבוא ולהעמיד דעה של חצי ביצה מול דעה אחרת. אבל מצד שני הוא גם לא תופס את זה כדעה בלבדית. זאת אומרת, יש אומרים, וזה דרכו של השולחן ערוך במקומות אחרים, כאשר איזה שיטת ראשונים אומרת איזשהו חידוש, ואפילו אם זה לא, אין מחלוקת מפורשת, הוא מביא את זה כי יש אומרים ולא מביא דעה נגדית. תראו לעומת זאת את השולחן ערוך בהלכות עירובין, סימן שסט, כמה הוא שיעור העירוב, שיעורו מזון שתי סעודות, שם 18 גוגרות, שם כ6 ביצים. כלומר, יוצא שהשולחן ערוך פוסק, כמו הרמב״ם, ש6 ביצים זה 18 גוגרות, כלומר ביצה שווה 3 גוגרות. זאת אומרת, בניגוד לתוספות, התוספות אומרים שלהלכה גוגרת זה יותר מחצי ביצה. והרמב״ם אומר שלהלכה גוגרת זה שליש ביצה. השולחן ערוך פוסק פה כמו הרמב״ם, שגוגרת זה שליש ביצה, ממילא הזית חייב להיות פחות משליש ביצה. כלומר, יש פה סתירה בשולחן ערוך. בהלכות פסח הוא כותב מביא את החצי ביצה, בהלכות עירוב אנחנו רואים שהוא דווקא הולך לפי השיטה של הרמב״ם, שהזית הוא פחות משליש ביצה. ומה פשר הסתירה? הדבר מובן, לפי מה שאמרנו, שהשולחן ערוך לא פסק פה פסיקה חד משמעית כתוספות. הוא הביא את זה כי יש אומרים, ועדיין נשאר את זה פתוח, ובהלכות עירוב, כשהוא היה צריך שמה, כן, יש לו אמירות מאוד ברורות של הרמב״ם לעומת התוספות, אז שם הוא דווקא הלך על הרמב״ם. ולא על התוספות. במשנה ברורה בהלכות פסח אומר כך, דאבי כחצי ביצה ודעת הרמב״ם דכזית הוא כשליש ביצה. לכאורה זה נגד מה שאמרנו קודם, הרי ברמב״ם לא כתוב שליש ביצה אלא מוכח שזה פחות. נראה בהמשך שהמשנה ברורה בהחלט מודע לעניין הזה ומדייק בעניין הזה. בכל אופן, כאן הוא מציג את זה כמחלוקת בין חצי ביצה לשליש ביצה. ואז מה הפסיקה? ולעניין דינה, במצווה דאורייתא, כיוון מצוות עשה דאכילת מצה, יש להחמיר ולאכול על כל פנים כחצי ביצה. רואים קודם כל שזה לא פסיקה חד משמעית, זה להחמיר. אבל עדיין, הוא אומר, בדאורייתא, תצא מהספק, תאכל חצי ביצה. אם לא שהוא חולה וקשה לו לאכול כחצי ביצה, יכול לסמוך על הרמב״ם. הרי לא מדובר על חולה שיש בו סכנה. כן, פיקוח נפש שדוחה מצווה דאורייתא. אנחנו רואים שבאדם חולה שקשה לו, הוא סומך על הרמב״ם. זאת אומרת שמבחינתו זה בהחלט לא פסיקה חד משמעית לטובת החצי ביצה, אלא יש פה מחלוקת ויש פה מקום לסמוך, במקום קושי אפשר לסמוך על דעת הרמב״ם. עניין מרור כי אגב נשו דרבנן, יש לסמוך בדיעבד עם אחד כשליש ביצה, כן, ופה הוא כבר יותר סומך בקלות כיוון שזה דרבנן. עניין ברכת המזון, הרי עניין הזה נוגע לא רק לאכילת מצה אלא גם ברכת המזון ובכלל ברכה האחרונה בכל השנה. לכתחינה נכון להיזהר שלא יכניס עצמו בספק ברכות ויוכל כחצי ביצה או פחות הרבה משליש ביצה. אנחנו רואים פה שהוא מודע לזה שהרמב"ם לא אומר שליש ביצה.
אלא הרמב״ם, ברור שזה פחות משליש, לא יודעים כמה. אז אם אתה רוצה להיות בטוח, או תאכל חצי ביצה ואז בטוח תברך ברכה אחרונה, או תאכל פחות הרבה משליש ביצה ורק אז תוכל להיות בטוח שאתה לא חייב בברכה אחרונה. הוא לא מוכן, כלומר רואים מפורש שמבחינתו זה ספק, כל הטווח שבין פחות הרבה משליש ביצה לבין חצי ביצה זה ספק. הפסיקה שלו אם ככה פסיקה מסופקת, לא פסיקה חד משמעית, כן? ובדורות האחרונים באמת התפרסמו השיעורים הגדולים, אבל צריך לדעת שיש לא מעט באחרונים שדווקא כן נקטו את השיעור של כזית, שהוא שיעור קטן, בלי קשר לשאלה, גם האחרונים שהלכו על השיעור הגדול. החזון איש בעצמו, החזון איש בעצמו שהוא אבי השיטה של השיעורים הגדולים, יש עדויות ברורות של גיסו הקהילות יעקב, הסטייפלר, שאומר שהוא סבר שכל הדיון הזה נוגע על ביצה, על לגבי הכזית, לא רלוונטי הדיון. לגבי הכזית, הוא אומר, עיקר הדין זה כמו זית שלנו, ורק לחומרה, משום עין יפה, לקחת את השיעורים הגדולים לאכילת מצה, אבל ממש החזון איש אומר שעיקר הדין שזה כמו זית שלנו, רואים את זה מכמה נימוקים, גם הנימוק שהזכרנו וגם נימוקים נוספים שלא ניכנס אליהם. יש עוד עדויות על פוסקים שהלכו על השיעור כזית, זה שסיפור על הגרח מבולוז'ין, שאלו אותו כמה זה כזית, הוא אמר שליש כף. כן, ואומרים שם כף שאוכלים בה, לא מצקת, כן? שליש כף, שוב זה מתאים לכזית שאנחנו מכירים ולא לשיעורי כזית הגדולים, ויש עדויות על אבני נסר ורב שלמה זמן אורבך וכדומה. אפשר להביא בהחלט עדויות, שוב, בעיקר בעל פה כאלה, אבל אחרי זה נכתבו בספרים שבאמת הם נקטו את הדרך הזאת של הכזית הקטן כדרך שהיא בהחלט רלוונטית בהלכה ויש לה מקום גדול. בהמשך אנחנו נדבר באמת הלכה למעשה מה לגבי אכילת מצה, אבל קודם כל זה צריך להיות במודעות שלנו, שאנשים הרבה פעמים יודעים שאת השיעור כזה את הגדול והם הולכים על זה ותו לא, כאילו זה הלכה למשה מסיני. הרבה פעמים למשל לגבי ברכות, אנשים אוכלים, לא פעם אוכלים גם יותר מהשיעורי כזית של החצי ביצה, אבל הרבה פעמים ככה אוכלים ולא מברכים כי אני בספק, בשעה ששוב לפי השיעור הקטן, ברגע שאכלת שני בגלח, שני ביסלי, אתה כבר חייב בברכה אחרונה, לכל הפחות תדאג להשלים את זה ולברך ברכה אחרונה, לא ייתכן שאתה תאכל כזית ותגיד אני לא אכלתי כזית כי אתה חושב שהכזית הוא גדול.